אנחנו מדגימים פרשת וירא, מזמינים את ילדי ישראל ללמוד איתנו טעמים. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירא ציקתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה, ויאמר אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תבוא מעל עבדיך, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ וכפת לחם, וכפת לחם, וסעדו ליבכם, אחר תעבורו כי על כן עברתם על עבדכם, ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת, וימהר אברהם האוהל אל שרה, ויאמר האוהל אל שרה, ויאמר מרי שלוש שעים כמחסולת לושי ועשיוגות ולא בקר, רץ אברהם ויקח בן בקר רחבתו, ויתן לננר וימהר לעשות אותו, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויוכלו ויאמרו אליו הישרה אשתך, ויאמר הנה באוהל, ויאמר שוב ושוב אליך כעת חייו, הנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו ואברהם ושרה זקנים באים בימים חדה להיות לשרה אורך כנשים, ותצחק שרה בקרבה למור אחרי בנותי הייתה לי יד נב אדוני זקן, ויאמר אדוני אל אברהם למה זה צחק השרה למור, האף אומנם אלף אני זקנתי, היפלם אדוני דבר למועד, אשוב אליך כעת חיה ולשרה ואין מצוין.